בעזרת השם נשתדל לקבל על עצמנו שכל דבר שאנחנו רוצים בחיים שיהיה לנו, נשתדל להתפלל על הדבר הזה, ושלא נשיג דברים בלי תפילה. כי מה שאדם מקבל על ידי תפילה, יש לדבר הזה שורשים. מה שאדם מקבל בלי תפילה, אין לדבר הזה שורשים. מה זה תפילה? תפילה זה שורשים. וכמה שהתפילה יותר עמוקה, השורשים יותר עמוקים. אדם שזוכה לפרנסה בלי תפילה, אין לפרנסה הזאת שורשים. אדם שזוכה לזיווג בלי תפילה, אין לזיווג הזה שורשים. אדם שזוכה לבנים בלי תפילה, אין לבנים האלה שורשים. אבל מתי שאדם מתפלל ומסיר דבר על ידי תפילה, יש לדבר הזה שורשים. אדם שיש לו כסף ופרנסה שהוא יתפלל על זה, אז יש לפרנסה שלו שורשים חזקים והוא לא יאבד את הפרנסה. ואם חס ושלום עובר משברים בפרנסה, אז תמיד יש לזה שורשים חזקים. אדם שיש לו זיווג שבא על ידי תפילה, אז יש לבית הזה שורשים חזקים. אדם שנולדים לו ילדים על ידי תפילה, יש לילדים האלה שורשים חזקים. כל דבר שבא על ידי תפילה, יש לדבר הזה שורשים חזקים. וזה מה שאומרים, ואני תפילתי לך השם את רצון. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, ואני תפילתי שכל דבר הקדוש ברוך הוא ייתן לנו על ידי תפילה, ולא על ידי את רצון. מה פירוש את רצון? יש לפעמים אדם שלא מבקש מהקדוש ברוך הוא בתפילה בקשה, אלא רק אומר, אם היה לי כסף הייתי עושה כך וכך, וברגעים האלה יש שעת רצון, השם נותן לו כסף. אדם אומר, אם יהיה לי ילדים יהיה כך וכך, יש שעת רצון, השם נותן לו ילדים. זה דברים שהשם נותן בגלל את רצון, לא בגלל תפילה. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, ואני תפילתי, הכל תיתן לי הקדוש ברוך הוא על ידי תפילה, כי אם זה על ידי תפילה יש לזה שורשים. לכן אבות העולם היו עקרים, לא היה להם ילדים. למה? שהתפללו על ילדים, ועל ידי שהתפללו יהיה לילדים האלה כוח גדול וזכות גדולה, ויהיה להם עוצמה חזקה ושורשים חזקים. וכך אנחנו רואים שהשונמית לא היה לילדים, היא הלכה וקשה מהנביא, היא דיברה עם הנביא, הנביא אמר לה, כעת חיה ואת חובקת בן. הוא לא התפלל, אלא רק אמר את חובקת בן. היה שעת רצון, נולד לבן. מי זה הבן? היה חבקוק. ואחרי זמן הבן של השונמית חלה ומת, ואז אליהו הנביא בא והחיה אותו. החיה אותו איך? ולמה החיה אותו? כי הוא בא בלי שורשים. בלי שורשים הוא מת והקים אותו לתחייה שיהיה לו שורשים. וזה המעלה הגדולה ביותר. מתי שמתפללים לקדוש ברוך הוא, יש שורשים חזקים, והשורשים האלה שומרים ונותנים כוח לדבר שיתקיים הרבה זמן. וכך אנחנו מוצאים אצל שמואל הנביא. שמואל הנביא נולד על ידי תפילות של חנה. חנה התפללה לקדוש ברוך הוא ששמואל הנביא יוולד. מתי שהוא נולד, היה אצל אלי הכהן, גבאי של אלי הכהן. באחד הימים אלי הכהן הקפיד עליו, רצה להקפיד עליו, בגלל שהוא ראה הלכה בפני רבו, וכל המורה הלכה לפני רבו חייב מיתה. אמרה חנה לאלי הכהן, על הנער הזה התפללתי, אם התפללתי יש לו שורשים, אתה לא יכול להקפיד עליו. כל דבר שבא על ידי תפילה יש לו עוצמה וכוח גדול ביותר. לכן נקפיד בכל כוחנו כל הזמן להתפלל להקדוש ברוך הוא על כל בקשה, על כל עניין. ומתי שמתפללים יש כוח ויש שמירה ויש שורשים ויכולת גדולה ביותר. כל אמא תתפלל על הילדים שלה, על כל המעשים שלהם, על כל הדברים שלהם. כל אדם מתפלל להקדוש ברוך הוא על כל דבר. ומתי שמתפלל יש כוח גדול ושמירה מהקדוש ברוך הוא ושורשים חזקים וסייעתא דשמיא, ונהיים כעץ שתול על פלגי מים אשר פריו ייתן ביתו ועליהו לא ייבול. כי יש שורשים חזקים, אז יש כוח גדול לכל דבר שבא על ידי תפילה ועל ידי בקשה מהקדוש ברוך הוא, עם שורשים חזקים ביותר. רצון שנזכה לשמחה, לברכה, לישועה, וכל הדברים יהיו חזקים, שרירים וקיימים, עם שורשים חזקים של תפילה על כל עניין ועניין. בעזרת השם.